ברוכים הבאים תלמידות ותלמידים לשיעור ספרות. קוראים לי בן תרגן והיום אנחנו הולכים ללמוד את השיר המתאגרף שכתבו והלחינו הצמד סיימון וגרפונקל. השיעור הוא חלק מתוכנית הלימודים לספרות בחטיבת הביניים וזהו שיר מתורגם מאנגלית, שיר שגם הולחן. אז בואו נתחיל בהתחלה. היום אנחנו הולכים ללמוד שיר פופולרי מתורגם. אנחנו נקרא את השיר המתאגרף כדוגמה לבלדה מודרנית. ננתח את השיר בכלים ספרותיים ונקשר בין השיר לחיים שלנו. אני מקווה שעל ידי כך נבין את החוויה המעוצבת בשיר ונגיע לתובנות לגבי המוזיקה הפופולרית. כמה מילות הקדמה לפני השיעור. בדרך כלל השירים שלומדים בשיעור ספרות זה מה שמוגדר כשירה אומנותית יותר, ופחות שירים מולחנים או שירים שבקטגוריית השירי רוק. בשיעור הזה אנחנו נלמד משהו שהוא קצת שונה, ואני מקווה שזה יפתח לנו איזה אפשרויות להבנה טובה יותר של הספרות. בואו נתחיל בהתחלה, קודם כל. מהי הספרות? השקופית הזאת, האמת, אני אעשה אותה לאחרונה בכל השיעורים. בואו נדבר כמה שניות על מהי ספרות, רק כדי להוכיח שהיצירה הזאת של סיימון וגרפונקל היא ספרות לכל דבר. ספרות היא קודם כל יצירת אומנות במילים כתובות. זה אומר הבעה של משהו שהוא מעבר לשפה הגלויה, וכמובן הקשר בין הצורה והתוכן שאני מדבר עליה הרבה. ספרות טובה היא מפעילה את המחשבה ואת הרגש, שגורמת לנו להקשיב לסיפור או לשיר ועל ידי זה לחשוב עליו או להבין משהו שלא הבנו את זה קודם. אז זוהי ספרות. בואו נדבר קצת על סיימון וגרפונקל, נושא השיעור שלנו עכשיו. סיימון וגרפונקל, אנחנו הולכים לשנות ה-60 בארצות הברית. צמד מוזיקאים, הם יהודים אמריקאים, קצת גאווה דתית שלנו, הם יהודים אמריקאים שפעילים מתחילת שנות ה-60 ועד ימינו. האמת, פול סיימון לפחות אני יודע שהוא עדיין מופיע, ארט גרפונקל קצת פחות, למרות שהם עדיין מוזיקאים פעילים. הם דורגו במקום ה-40 בקטגוריית האמנים הגדולים בכל הזמנים במגזין הרולינג סטון, מגזין מוזיקה מאוד פופולרי, והם מהקולות הבולטים והמוכרים של המוזיקה האמריקאית, אפשר להגיד מוזיקת הרוק פופ העולמית. שני יוצרים מאוד מוכרים, מאוד מפורסמים ומאוד מצליחים. היום אנחנו נלמד שיר אחד שלהם שמוגדר כבלדה מודרנית. אבל לפני שנגיע לשיר, בוא קצת נדבר על היכל התהילה של הרוק אנד רול. היכל התהילה של הרוק אנד רול, פגשנו יוצר אחר שגם חבר בהיכל הזה, את ליאונרד כהן. זה מוזיאון וארגון שמתעד את ההיסטוריה של מוזיקת הרוק אנד רול. בתוך המוזיאון ניתן למצוא פריטים ומידע על להקות, זמרים, נגנים ועוד אנשים מפורסמים שהשפיעו על המוזיקה, מוזיקת הרוק אנד רול בפרט. רוק אנד רול זה פשוט הגדרה על כל המוזיקה שאנחנו שומעים, בדרך כלל שהיא לא מוזיקה קלאסית או ג'אז, למרות שגם הג'אז די נכנס להיכל התהילה של הרוק אנד רול. היום פשוט כל זמר חשוב שזוכה לאיזה רף של הצלחה או סטנדרטים שמציבים נכנס להיכל התהילה הזה. הם בין הראשונים דרך אגב שחברים שם. על המילים והלחנים של הצמד הזה אחראי פול סיימון, שכתב על מגוון נושאים אישיים וחברתיים. חלק מהשירים שלו עוסקים בבדידות, חלק באהבה, חלק בביקורת על המדינה ועל הדור שלו.
רבים מהשירים שלהם זכו להערכה גם בזכות העומק של המילים וסגולותיהם הספרותיות של המילים האלה. זה אומר שלמרות שהשירים האלה הולחנו ומבוצעים עם גיטרות ולפעמים קצת בצעקות ועם טופים ועם כל השוב הזה של הרוק אנד רול, יש עומק למילים האלה, זה לא סתם שירים שנועדו שישמעו וירקדו אותם, אלא השירים האלה מביעים משהו. בואו נתמקד רגע בהבחנה הזאת בין שירה ופזמונאות. מה ההבדל בין שירה אומנותית, כזאת שאנחנו לומדים בדרך כלל בשיעורי ספרות? השיעור הזה הוא קצת שונה, אנחנו הולכים ללמוד שיר קצת יותר, פחות אומנותי מבחינת המילים שלו. הוא שיר רגיל, לא בדיוק רגיל, אבל שיר שלא הוגדר כשירה במקור שלו. מה ההבדל ביניהם? ולמה אני בכלל מתעכב על זה? כי בסוף, כמו שראיתם במה נלמד היום, בסוף השיעור אני רוצה שנצא עם כמה תובנות לגבי המוזיקה הפופולרית שאנחנו שומעים. שתדעו שגם בשירים רגילים יכול להיות עומק ומסר ושירים טובים ומרגשים. מבחינת הגדרות היבשות, פזמון הוא שיר קל וקליט. המטרה העיקרית של מי שכותב פזמון הוא קודם כל שאנשים ישמעו אותו מולחן, אולי שישירו אותו בציבור, שישמעו אותו במקהלה כלשהי, אבל פחות נועדו שינתחו אותם בשיעורי ספרות. פזמון הוא שיר קל וקליט, אל תבלבלו עם המושג פזמון חוזר, שפזמון חוזר זה פשוט חלק מתוך השיר ששרים אותו כמה פעמים, וגם לו יש משמעות. המילה פזמון או פזמונאות בדרך כלל מתייחסת לסגנון הזה של השירים שהם קליטים, נוחים להבנה ולסחירה ללא מאמץ מיוחד, ובדרך כלל שמדברים על משהו שהוא פזמון או שיר מולחן, מתייחסים לשיר שלא מצריך יותר מדי הבנה מהמאזין. לפעמים יש שימוש בכתיבה פואטית, בחריזה ובפזמון חוזר, אבל זה לא מהות הסוגה הזאת. לעתים מדברים על פזמונים ממקום מתנשא. שיעור ספרות, גם אני לפעמים חוטא בזה, שבאים אליי תלמידים ואומרים אולי נשמע, אולי נלמד שיר כזה ושיר כזה ושיר מולחן כזה ששמענו ברדיו. ובדרך כלל אני אומר להם, בשביל להבין את השירים האלה, אתם לא צריכים מורה לספרות. אתם פשוט צריכים לחשוב דקה, שתי דקות, שלוש דקות על שיר, ולהבין את כל המורכבויות שלו. לא כל השירים הם ככה. למדנו את השיר גלגל מסתובב של עידן רייכל, שאומנם מוגדר כפזמון, אבל ראינו שיש בו עומק רב. גם השיר הזה שלפנינו. שבו הוא חבל על הזמן, נקרא אותו ותבינו הרבה יותר טוב למה אני מתכוון. שיר הזה, התרגום שלו לקחתי מתוך ספר מגוון לכיתות זין, ספר שמכיל הרבה מאוד סיפורים, בואו נביא אותו שתראו על מה אני מדבר. לפני 20 שנה, כאשר אני הייתי תלמיד, זה היה ספר שלמדנו ממנו בשיעורי ספרות, מי שמצליח לשים את ידו על הספר הזה, אני מאוד ממליץ לקרוא אותו, יש שם עשרות סיפורים מאוד מאוד טובים. אולי למדתם חלק מהם, היום אני חושב שלומדים עם את שורשים וכנפיים, ספר אחר. גם יש בו סיפורים טובים, אבל את הספר הזה אני אוהב באופן מיוחד, כי עברתי איתו שנים רבות, תור תלמיד. שנים, את כל כיתה זין. אז, השיר. אתם רואים? לא כל כך רואים? בואו אני אגדיל, אני אקריא רק את המילים שלו ואחר כך נשמע אותו בביצוע של סמואל וגרפונקל, אבל קודם כל נקרא את המילים. רק כדי שתבינו, אני חושב שכבר מהקריאה הראשונה אתם תבינו שיש פה שיר מאוד מאוד מיוחד. המתאגרף סיימון וגרפונקל. אני סתם נער אני. אם כי את סיפורי אין מרבים לספר, בזבזתי את התנגדותי על כיס מלא מלמולים. כאלה הם הבטחות, כולן שקרים ובדיחות. ובכל זאת שומע אדם מה שהוא רוצה לשמוע ומתעלם מכל היתר.
כשעזבתי את ביתי ואת משפחתי, לא הייתי אלא נער, בחברת זרים, בדממה של תחנת הרכבת. בורח נפחד, ממתין בסתר, מחפש את שכונות העוני. שם מתהלכים אנשים בבלויי סחבות, מחפש את המקומות שרק הם יכלו להכיר. בבקשי רק שכר עבודה פועל, אני הולך ומחפש עבודה. אבל אין שום הצעה, רק בוא אליי מאזונות בסדרה השביעית. אני מצהיר בזה. היו זמנים שהייתי כה בודד עד שמצאתי שם מעט נחמה. ואז אני מניח את בגדי החורף שלי ומקווה להיעלם. אני הולך הביתה, שם החורפים של ניו יורק אינם פוצעים אותי, מנחים אותי בדרך הביתה. בזירה עומד מתאגרף ולוחם לפי מקצועו, והוא נושא עמו את הזיכרונות של כל כפפה שהכריע אותו, ושחתכה בו עד אשר זעק. מכעס ומבושה, אני עוזב, אני עוזב, אך הלוחם עודנו נשאר. שיר מדהים, ממש אחד השירים האהובים עליי. אנחנו נקרא אותו עוד לפחות פעם אחת במהלך השיעור, הוא הרבה יותר מורכב ממה שאפשר לקלוט. בקריאה הראשונה אני מדבר על עצמי שאני שומע את השיר הזה כבר אולי 20 שנים, ועל עד שלא הכנתי את השיעור הזה ממש לא הבנתי עד כמה השיר הזה פיוטי, אפשר להגיד את זה, כמה, עד כמה הוא מתאים להגדרה הזאת של שירה ספרותית. השיר הזה נחשב לבלדה מודרנית. בשיר הזה יש סיפור. בשיעור שמוקדש לבלדה לחובש התמקדתי הרבה במאפייני הבלדה הספרותית והבלדה הקלאסית. עכשיו נזכיר את זה ממש על רגל אחת. בלדה נחשבת לשיר שיש בו סיפור מבחינת העלילה, הדמויות. כשאני אומר עלילה ודמויות, זה אומר שיש איזשהו גיבור או דמות שמתגברת על המכשול. וכל זה נעשה באמצעים אומנותיים, במבנה של שיר, בחריזה, בפזמון. בבלדות טובות יש גם מוסר השכל. האם יש גם מוסר השכל בבלדה שלנו? עוד רגע נגלה את זה. על מה השיר הזה? הוא מתחיל ב"אני סתם נער אני", אם כי את סיפורי הן מרבים לספר. הוא כבר במשפט הראשון, במשפט השני הוא אומר לנו שיש פה סיפור. וזה מכוון אותנו לקרוא את השיר הזה יותר כמו בלדה. אני רוצה שנקשיב עכשיו לסיפור, נקשיב לשיר בביצוע של סיימון וגרפונקל. בוא נראה מה, משהו בלחן, בביצוע, במנגינה, מאפשרים לנו איזושהי הבנה חדשה של השיר הזה, ואחר כך נצא להפסקה. כבר מגיעה הפסקה. 20 דקות עברו מהר. מהר. I do declare there were times when I was so lonesome.
שיר מדהים, באמת, אחד השירים האהובים עליי. אתם יכולים למצוא אותו ביוטיוב, ועוד שירים נהדרים של סיימון וגרפונקל, צמד באמת נהדר. לשיר הזה יש 53 מיליון צפיות, נכון ליולי 2020. כן, שיר נהדר. אני חושב שהלחן פה מאוד תורם לאווירה הזאת הקודרת, הקצת מדכאת של השיר הזה. שיר מאוד עצוב, מקריאה ראשונה ושנייה אנחנו מבינים שיש פה איזשהו סיפור על מאבק כלשהו, על בדידות. המילה מתאגרף, שם השיר פה והבית האחרון, שפעם ראשונה מדבר על מתאגרף, בית החמישי, די ברור לכולם שמדובר פה במטאפורה, נכון? אני לא יודע אם באמת במקצוע שלו הוא היה מתאגרף לאורך השיר, אבל המתאגרף פה זה סוג של אופי, סוג של מאבק יומיומי, כל כפפה שהכריעה אותו וחתכה בו עד אשר זעק מכעס ומבושה. הוא לא מדבר פה על אגרוף רגיל, הוא מדבר פה על אגרוף נפשי, אפשר להגיד את זה ככה. אחרי ההפסקה ננתח את השיר הזה לעומק ונעשה להתחקות אחר מה המאבק הזה בשביל מתאגרף בשיר. משימה זו, נכתוב מהו מאבק בשבילנו. חשבו על השיר שקראנו, האגרוף הוא מטאפור על המאבק של הגיבור. במשימה הזאת כתבו בצורת שיר, פזמון, פשוט, כליל, חרוזים. אפשר רק פזמון חוזר אם אתם רוצים. אתם יודעים מה? ברוח האווירה. כתבו אולי סיפור קצרצר, או כמה משפטים, מטאפורה של מאבק, מהו מאבק בשבילכם, על מאבק שהשתתפתם בו, או שהרגשתם, כאילו אתם נאבקים.
המטרה היא שנראה שמאבק הוא לא דווקא, לא חייב להיות מאבק פיזי, זה יכול להיות מאבק נפשי, יכול להיות מאבק של בן אדם מול עצמו, מול השדים הפנימיים של הבן אדם בתוך הנפש שלו. התשובה שלכם היא אסוציאציה מהמילה מאבק. כאשר אני מדבר איתכם על אגרוף, על מאבק, על מלחמה שאדם נלחם מול העולם. על מה אתם חושבים? מה האסוציאציה האישית שלכם כאשר אנחנו מדברים על מאבק? או מה האסוציאציה שלכם עכשיו אחרי שקראנו את השיר פעם או פעמיים ושמענו אותו? זה נכון לגבי כל המשימות האלה שאני נותן בשיעורים המוקלטים, אני לא יכול לבדוק אותם, אבל אתם, אם תצליחו לשלוח אליי את המשימות, אני אשמח לקרוא אותם. הרבה פעמים אנחנו מתרגלים כאן כתיבה על המגירה, לתרגל את המוח שלנו, את המחשבה שלנו, את הדמיון ואת הרגשות. סופו של דבר, הספרות עובדת על שריר מסוים בגוף שלנו, שריר האמפתיה, אתגר קרת קרה לזה פעם. הכל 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 בנפש שלנו הוא כמו שריר, אנחנו יכולים להיות רגישים יותר, להיות חכמים יותר, דמיון רב יותר, יצירתיות רבה יותר. זה לא דברים שנולדים איתם, אפשר להיוולד יצירתיים, אבל אפשר גם להרוויח יצירתיות על ידי תרגול וחזרה וקריאה וכתיבה. כתבו מהו מאבק בשבילכם, ממליץ לכתוב שירים למגירה ושירים לא למגירה ולפרסם אותם בכל מקום שתרצו. 10 דקות, צאו נא להפסקה, אנחנו נשוב מיד אחריה, נבדוק את המשימה ולהמשיך לדבר על השיר הנהדר הזה. 10 דקות, צאו נא. תודה ששבתם אלינו לאחר ההפסקה והמשימה, בואו נבדוק האם הצלחתם. האם הצלחתם לכתוב שיר שיש בו עלילה, דמויות, התגברות על מכשול ולשלב אמצעים אומנותיים בכל זה? אם הצלחתם, הרי שאתם מוכשרים באופן מיוחד ותמשיכו לכתוב. אם לא ניסיתם, חבל מאוד. כדאי לנסות, כדאי לכתוב שירים, כדאי להציף בעיות לפעמים, אם זה לא בעיות קשות מדי. בקשתם לכתוב על מאבק כלשהו, יכול להיות שהמאבק שלכם הוא דווקא לימודי, ודי קשה לכם לעקוב אחר שיעור כזה בווידאו, גם סוג של מאבק. גם לי די קשה ללמד, ככה הדבר שהכי חסר לי זה המשוב המיידי, מהתלמידים, נכון? אני מדבר ככה, מקליט את עצמי למצלמה. לא יודע מה אתם שומעים, מה אתם רואים, אבל זה לא משנה, אני ממשיך לנסות ובסוף
נצליח. אז כל מי שניסה, כל הכבוד. מי שלא ניסה או לא הצליח, מקווה שבשיעורים הבאים תנסו שוב. בואו ננתח את השיר הנלמד ונראה את העומק ולמה אני כל כך אוהב את השיר הזה. ניגש עכשיו לשיר לפי הבתים שיש בו. כתוב בצורה די מסודרת, כל בית יש לו איזה נושא משלו. בית הראשון. אני סתם נער אני, אם כי את סיפורים מרבים לספר. יש פה הצגה של הדמות, וגם תכף הוא מציג את הבעיה, הצגת הגיבור, נער אני, שלא סיפרו את הסיפור שלו. בזבזתי את התנגדותי על כיס מלא מלמולים. כאלה הם הבטחות, כולן שקרים ובדיחות, ובכל זאת שומע אדם מה שהוא רוצה לשמוע, ומתעלם מכל היתר. הבית הראשון הזה, לא הכל ברור, נכון? זה שמציגים פה את הגיבור ואת הבעיה, שהוא נערני ובזבז את התנגדותו על כיס מלא מלמולים. צריך לדבר על משפט הזה. כבר שורה רביעית, שלישית, באמת משפט יפה, מוסר השכל החיים. מגיל צעיר, באמת, אני זוכר שהתמקדתי במשפט הזה ואמרתי כמה חוכמה יש בשיר הזה. בזבזתי את התנגדותי על כיס מלא מלמולים. כאלה הן הבטחות, כולן שקרים ובדיחות. ובכל זאת, שומע אדם מה שהוא רוצה לשמוע ומתעלם מכל היתר. זה מבריק. תחשבו רגע על המשפט הזה, כמה הוא חכם, כמה זה מסכם את החיים שלנו. אדם שומע מה שהוא רוצה לשמוע ומתעלם מכל היתר. והנער אני הזה, גיבור הבלדה, המספר שלנו, הדובר בשיר, מספר שהוא היה נער אני. ומה קרה לו? את מה הוא בזבז? מה זה ההתנגדות הזאת? התנגדות לאן? בכלל לא ברור מה הוא רוצה. אני לא יודע אם נשאיר אתכם ככה עם השאלה הזאת, או להגיד מה אני חושב. תחשבו על זה, אני באמת בזבז את התנגדותי על כיס מלא מלמולים. כנראה אומר שהוא לא קיבל שום כסף מכל ההבטחות האלה. הוא מספר פה איזושהי חוויה על אכזבה. אולי עבדו עליו, אולי גנבו לו את הכסף. אולי הבטיחו לו משהו ולא קיימו. הוא די מכוון אותנו להבטחות, שקרים ובדיחות. ואומר שזו תכונה אנושית, נכון? אדם שומע את מה שהוא רוצה לשמוע, הוא מתעלם מכל היתר. כנראה איבד את הכסף שלו, או את מעט כסף שהיה לו באיזושהי תרמית, נכון? אז יש פה הצגת הגיבור, הבעיה שלו. נמשיך בסיפור, או שלמעשה נתחיל בסיפור. כשעזבתי את ביתי ואת משפחתי, לא הייתי אלא נער. בחברת זרים, בדממה של תחנת הרכבת, בורח, נפחד, ממתין בסתר, מחפש את שכונות העוני. שם מתהלכים אנשים בבלויי סחבות, מחפשים את המקומות שרק הם יכלו להכיר. קודם כל, הוא עזב את הבית ואת המשפחה. למה הוא עזב אותם? הסיבה לא מצוינת, לא ברור למה הוא עזב את ביתו. ואת משפחתו, אולי הוא ברח מהבית, אולי הוא איבד את המשפחה באיזה נסיבות טרגיות, אולי גירשו אותו מהבית. משהו לא ברור, יש פה בבלדה, אנחנו קוראים לזה פערי מידע, וגם סיימון וגרפונקל שמודעים לחוקים האלה של הג'אנר, השאירו אותנו עם פער מידע, וזה לא באמת משנה הסיבה, כי כל השיר הזה, כמו שנראה בסוף, יש לו משמעות סמלית, הוא לא מדבר על מתאגר ספציפי אחד, או על מישהו ספציפי, אלא מתאר פה חוויה של דור, של תקופה. כל השיר הזה הוא מטאפורה למשהו. יש פה אווירה מאוד קודרת ומפחידה, נכון? נער, צעיר, חברת זרים, תחנת רכבת סגורה, בורח, מפוחד. הוא מחפש את שכונות העוני. למה? הוא מחפש זהות, הוא מחפש איפה הוא.
נכון, הוא מחפש שייכות לאנשהו, אין לו בית ואין לו משפחה. כל מה שיש לו זה זרים, תחנת רכבת שלא עובדת, ממתין בסתר. חוויה מאוד מאוד קשה, נכון? הוא מתאר פה מאבק. המאבק הוא גם כלכלי, הוא רוצה כסף, מחפש אוכל, אבל גם מאבק נפשי, שהוא מחפש את ה... מחפש שייכות, הוא מחפש זהות של בן אדם. בבית השלישי, העלילה אפילו מסתבכת. הוא מראה לנו איך הוא מנסה להתמודד עם הבעיה, הבעיות האלה שיש לו בחיים. אין לו משפחה ואין לו חברים ואין לו כסף. בבקשי רק שכר עבודה פועל, הוא מבקש את המינימום, כן? לעבוד ולקבל כסף, זאת אומרת, הוא לא רוצה נדבות, לא רוצה לגנוב, לא רוצה שיעזרו לו, הוא פשוט רוצה להתפרנס, ללכת ולעבוד. אני הולך ומחפש עבודה, אבל אין שום הצעה. איזה הצעה יש? לא, הצעות היחידות שהוא מקבל, זה בוא אליי מהזונות בשדרה השביעית. כן, המורה אמר מילה גסה. הוא מתאר פה... אווירה, סביבה מאוד מאוד עוינת, חברה של אנשים לא הכי חיוביים, נכון? ופתאום מגיע עוד איזה משפט חידתי כזה ומוזר. אני מצהיר בזה, אני מצהיר בזה, כן? היו זמנים שהייתי כה בודד עד שמצאתי שם מעט נחמה על השדרה השביעית הזאת. המשפט הזה מוזר, הוא עשה משהו מאוד מפוקפק מוסרית, נגיד את זה ככה, משהו מאוד לא חיובי, והוא מצהיר על זה, רואים שהוא לא גאה בדברים האלה, למה הוא מספר לנו את זה? הייתי כה בודד עד שמצאתי שם מעט נחמה. הוא מתאר פה נפילה לייאוש ולמקום הכי נמוך שיש פה בעצם, הכי נמוך שהוא הגיע. שאלה יותר טובה, למה הוא מספר לנו את זה? זה לא משהו שאתה כל כך רוצה... לשתף בו, נכון? משהו מאוד אישי, מאוד אפילו מגונה. השערה שלי, ואני חושב על זה הרבה, אולי הוא מנסה להתנקות מהעבר, אולי הוא מתחרט על זה, או שהוא לא מתחרט. הוא פשוט אומר, זה מי שהייתי, זה החיים שהיו לי, היה לי כל כך קשה, הייתי כל כך בודד, ודווקא הזונות האלה בסדרה השביעית, רק שם מצאתי מעט נחמה. עוד משהו מעניין שהוא מספר לנו על העבר, שאנחנו מבינים גם את נקודת המבט. כבר לא מדובר, זה לא נער כותב את זה, לא ילד. הוא מספר על זה מפרספקטיבה, ממבט לאחור. הוא עכשיו אדם מבוגר שמספר לנו על החיים שלו, והוא אומר, היו גם דברים מאוד רעים, כמו הביקור הזה בשדרה השביעית, ולפעמים גם הייתי מתעודד שם, תבינו כמה קשה היה לי, וזה חלק מהחיים שלי. ואז, המילה הזאת ואז, יש פה מעין המשכיות, קרה משהו אחרי משהו, אני מניח את בגדי החורף שלי, ומקווה להיעלם. אני הולך הביתה, שם החורפים של ניו יורק אינם פוצעים אותי, מנחים אותי בדרך הביתה. מה קורה פה? על מה? הוא מוותר? מניח את בגדי החורף שלי. שוב, החורף פה והאווירה והקור ומטאפורה, כנראה לבדידות שלו, לעצב שלו, לקושי שלו. הוא מניח את בגדי החורף שלו, הוא כאילו מסיר את הכפפות, מוריד את בגדי העבודה, מחליט להפסיק להיאבק, מקווה להיעלם. אני הולך הביתה. כשאנחנו יודעים שהבית שלו הוא לא בניו יורק, הוא היה בניו יורק והוא רוצה לעזוב את ניו יורק, כי החורף שם קשה, החורף פוצע אותו. מתאר פה המטאפורות האלה של קור וחורף מצטרפות לאווירה הקודרת הזאת. הכל מאוד מאוד לא קל, הכל זה מאבק, הכל זה מלחמה, הוא נלחם במזג אוויר, הוא נלחם בבני האדם, הוא נלחם בשדים הפנימיים שלו, הוא נלחם בעבר שלו. הבית האחרון, ואולי הכי טעון רגשית בשיר הזה, קצת שופך אור, או חושך על המטאפורה הזאת של המתאגרף. בזירה, עומד מתאגרף ולוחם לפי מקצועו,
והוא נושא עמו את הזיכרונות של כל כפפה שהכריעה אותו, ושחתכה בו עד אשר זעק מכעס ומבושה. אני עוזב, אני עוזב, אך הלוחם עודנו נשאר. מי זו הזירה הזאת? הזירה הזאת זה החיים עצמם. זה ניו יורק, זה אולי השדרה השביעית, זה שכונות העוני ששם הוא הסתובב, זה הזרים האלה בתחנת הרכבת, כל מקום שבו הוא עצר לרגע זה היה כמו זירה. המתגרף הזה זה הנער. המקצוע שלו הוא לוחם, כי זה מה שהוא עשה, כל החיים שלו הוא לחם, והוא לא לחם בשביל לנצח באיזשהו קרב, הוא לחם בשביל לשרוד פשוט את חיי היום-יום. והאגרוף הזה, המאבק, משאיר בו צלקות. צלקות האלה גם חיצוניות וגם נפשיות. האם בבית הזה מוצג פתרון לבעיה? אני לא כל כך בטוח. הפתרון שלו פה הוא לעזוב, והוא אומר שהוא לא מצליח באמת לעזוב. הלוחם עודנו נשאר. כל הבית הזה הוא קצת שונה, נכון? הוא פתאום עובר לזמן הווה. עד עכשיו זה היה סיפור שלו, הוא סיפר על העבר שלו. בעבר, בסוג של, אמרנו, פרספקטיבה, רטרו פרספקטיבה, הסתכלות לאחור, בבית הזה יש פה משהו שונה, מעין סיכום, מעין מוסר השכל, הוא אולי אומר לנו את המסר שלו לחיים שלנו. וזה בית מעניין, מה קרה בסוף? הבית הזה מאוד חידתי, אני בעצמי לא כל כך בטוח שאני יודע מה קרה בסוף. אני מבין שהלוחם עודנו נשאר, הלוחם הזה זה האופי שלו, החוויות שלו, הטראומות שלו, ולמרות שהוא עוזב את ניו יורק וחוזר הביתה כביכול, אין לו בית, הוא עזב את הבית עד מגיל צעיר, מה זה הבית של אדם כזה שאין לו בית? זה מעניין. בואו נסכם את השיר ונשאר ככה באוויר בלי לדעת את התשובות כל כך. אולי זה, מי שזה מעצבן אותו אני מציע לו לקרוא שוב את המילים, לקרוא שוב את השיר, להקשיב לו, לעשות להבין על מה השיר. בשיר הזה יש בו סיפור, סיפור מאוד בולט. השיר מדבר על מאבק. הגיבור הוא אדם מבוגר המספר את סיפור חייו, מסתכל אחורה ומספר לנו מה קרה לו. הוא התמודד עם מכשולים רבים, מכשולים נפשיים, מכשולים כלכליים, מכשולים חיצוניים, אנשים זרים, זונות. ראינו, אין פה סיפור ספציפי על אדם. השיר עצמו הוא מטאפורה למאבק כלשהו. ולמה הוא עושה את זה עם מטאפורה של מאבק ולא מספר לנו על מישהו ספציפי? כדי ליצור אצלנו את ההזדהות הזאת. גם האווירה מאוד קודרת, גם המטאפורות, גם הבחירה בדימויים האלה של מתאגרף, של אדם מהרחוב, כל זה נועד לגרום לנו להתרגש יותר, ובהחלט מצליחים, סמנו גרפונקל, ליצור שיר מרגש, שגם אני אחרי באמת עשרות שנים, לפחות 20 שנה שאני מכיר את השיר הזה, ו-20 שנה שאני מכיר את המילים, עדיין אני מתרגש. כל פעם שאני שומע אותו, עכשיו גם אני שוב פעם מתרגש, שאני רואה את המטאפורה הזאת של המתאגרף, שזוכר כל מכה שהנחיתו עליו. השיר הזה, דור שלם בשנות ה-60, מלחמת וייטנאם, דור שלם ראה בשיר הזה את הקול שלו. לוחמים בוייטנאם שמעו את המתאגרף של סיימון וגרפונקל וחשבו על המאבק שלהם במלחמה. סטודנטים עניים שומעים את השיר הזה ואומרים השיר הזה מדבר עליי. כמובן יכול להיות שזה, יש אנשים עם סיפור חיים דומה יותר למה שהיה, שעזבו את הבית והיו חסרי בית, הסתובבו במקומות מפוקפקים ויצאו מזה והצליחו להיאבק ולהילחם. לפני שנסיים את השיעור, בואו נראה כמה דקות מפרשנות לשיר, עוד קליפ שמצאתי ביוטיוב, על מישהו שהוא לא כל כך קשור אליהם, אבל עשה וידאו קליפ לשיר, זה מעניין לראות
איזה מאבק פה מוצג? זמננו עומד להיגמר, וצריך כבר להתחיל לסכם את השיעור. למרות שהיינו שמחים להישאר עוד כמה דקות ולצפות בווידאו קליפ המרגש הזה, אומר שוב, כל השירים נמצאים באינטרנט, אתם מוזמנים, יותר ממוזמנים, יותר ממוזמנים זה מוזמנים מאוד, לשמוע אותם שוב, אם נהנתם, ואם עדיין חסר לכם איזשהו מידע, אתם רוצים עוד להתעמק בסיפור, תוכלו לבקש מהמורה לספרות או המורה לספרות הקרובים למקום מגוריכם. אז נסכם מה למדנו היום. למדנו שיר רוק פופולרי של סיימון וגרפונקל. הכרנו את השיר, אני מקווה שנהנתם ממנו והתרגשתם ממנו. אם לא, לא נראה עוד כמה שנים, תקשיבו שוב לשיר ותבינו כמה הוא נהדר. ניתחנו את השיר בכלים ספרותיים, דיברנו על הבלדה, על האווירה, על המטאפורה, נכון? ואני מקווה שהתובנה שהגעתם אליה זה שגם בשירי רוק יש עומק ופיוטיות המסבים הנאה ומעוררים מחשבה. זכרו, הספרות היא לא נגמרת רק בשירה אומנותית או בשירים שלומדים בכיתה, אלא גם אולי בעיקר בשירים שאתם מאזינים אליהם ברדיו או שומעים לבד או מחפשים ביוטיוב. יש הרבה יוצרים פופולריים ומודרניים וחדשים שכותבים ממש שירה אומנותית ומטבלים את זה בלחן ובעטיפה יותר רוקיסטית. אני הייתי בן תרגן ואני מקווה שנהנתם בשיעור הזה. נשוב וניפגש בשיעור הבא. תודה רבה והמשך למידה מהנה. נתראות.